קוניצ'יבה תמודאצ'ים, כאן אירה צ'אן. והשם שלי זה אירה מיארה. והיום נעשה אוכל טיואני. מין שניצל מטוגן כזה טעים, וביפן קוראים לזה קראגה. אם אתם רוצים שאני אעשה סרטון על קראגה, אוף מטוגן יפני, תגיבו לי פה למטה. לפני שנתחיל את הסרטון, תלחיצו על הפעמון. תלחיצו עליו. כי אם לא תלחיצו, לא תדעו בכלל שיצא סרטון חדש. לא תדעו שבכלל יש משהו בערוץ הזה. אבל בערוץ הזה אני עושה המון סרטונים, וכדאי לכם ללחוץ על הפעמון. כבר מריח טוב. זה תפריט, יש פה קצת אנגלית שאפשר להבין פחות או יותר מה זה, ונזמין כל מיני שניצלים מטוגנים פה. נראה מעולה. ויש גם משקאות מוזרים. הנה, יש פה משקה black sesame milk, סומסום שחור, חלב סומסום שחור. יש פה soy milk, זה לא מוזר. יש פה ג'אסמין מילק טי, קוקונט מילק טי, מעניין מה זה כל זה. האוכל והשתייה הגיעו, בוא ניתם קודם את השתייה. יש לי פה קבוצ'ה, שזה דלעת חלב, וזה סומסום שחור חלב. נתחיל עם הדלעת, כי זה העונה. יא, ממש דלעת, מעניין, ממש קקר, רק שתדעו. וזה סומסום שחור. זה כאילו, אני מדמיינת שזה יהיה חלבה עם חלב. זה שם המקום. לי טיואן'ס צ'יקן, זה שם המקום, ליז טיואן קיצ'ן, מקום ממש טעים. אז יש שלוש מקומות ביפן, יש באוסאקה, יש בנגויה, שני מסעדות פה באוסו, ויש בטויאמה, ממש ממליצה למקום. אוכל טיואני, זה הכי קרוב שאי פעם אכלתי לאוכל טיואני, זה ממש טעים. אז בוא נתחיל עם הקלאסי, רון גם יתם, כי הוא מת על זה. זה האורגינלי, שבא עם מין תבלין כזה מעל אדום. בוא נתם, אוח, נראה טוב כל כך. בוא ניקח ביס, תקשיבו לזה. זה כל כך עסיסי וקרנצ'י. אתם תראו שהבלילה יש להם מין כל מיני פצפצים כאלה שנותנים קרנצ' כזה אדיר לשניצל הזה. כל כך טעים. אם אתם אוהבים דברים מטוגנים ושניצלים, לכו למקום הזה. ובואו נתאם את הבא. יש כל מיני טעמים, בחרנו משהו המליץ, כמובן את הקלאסי. עכשיו את זה, זה צ'ילי מתוק. יא, אני מניחה שזה צ'ילי מתוק. זה תפוזי. זה בא קצת עם בצל ירוק, ורוטוף צ'ילי כנראה מתוק, אבל אף פעם לא טעמתי צ'ילי טיואני. תגיבו לי למטה אם הייתם בטיואן. חבר שלנו היה בטיואן, אולד סקול, והוא ממש כאילו, ממש המקום הזה כל כך טעים. אמרתי, יאללה, נעשה קצת טיואני שיש ביפן פה. תראו את זה. אני לוקחת ביס יותר גדול, איזה טעים זה. זה יותר לחוטי. מאשר הראשון, הראשון היה קרנצ'י, קלאסי, זה בא עם הרוטו וטיפה מתקתק, טיפונת כאילו ממש צ'ילי כזה, לא חריף מדי. הבצל ירוק מוסיף המון קרנצ'. תראו את כל הצ'ילינס הזה, זה כל כך טעים, וואו, זה מעולה. זה האחרון חביב. אז בואו נספר לכם איזה משהו. הבאתי את רון לפה, הבעיה של המקום שלוקח קצת זמן להכין את זה. ואני ורון פה נמצאים, מחכים המון זמן, כמה זמן? 20 דקות בערך או רבע שעה? זה, אני לא חוזר למקום הזה, ככה מפסידים לקוחות, מחכים, מה, למה אני צריך לחכות כל כך הרבה זמן? ממש תלונות. הוא לקח ביס מהאורגינלי, מזה זמנו, הוא אמר, זה הדבר הכי טעים שיש? אני שאלתי אותו, היה שווה את הזמן? הוא אמר, כן. אתם תראו אותו זולל את זה עוד רגע. אבל הוא לא טעם את הטעמים האחרים. זה בא עם סוג של פטרוזיליה טיואנית, אם אני לא טועה. איך אומרים קוריאנדור בעברית? אני יודעת פטרוזיליה ושמיר. ואני יודעת שזה ממש מוסיף לטעם של העוף הזה. זה עם התפוז, בפנים אתם תראו, למטה, יש את המיץ' תפוז הזה. גם מריח תפוזי. מי חשב שאוף ותפוז ילכו טוב ביחד? וואו! בוא נתם קצת מהפטרוזילה.
בפטרוזיליה הזאת היא קצת מרירה. היא פשוט מופוצצת את הטעם. היא פשוט מוסיפה המון ופשוט מבליטה את הטעימות של זה. יו. ננסה להדוק את הפטרוזיליה. אם אתם בטויאמה, או באוסאקה, או בנגויה, תבואו פה לנגויה באוסו. תנסו את העוף הזה. טעים. רון, רוצה לטעום? מה שמצחיק זה אני כבר פה המון שנים. אני רואה את זה כל הזמן. ואפילו לא חשבתי פעם אחת שכדאי לנסות את זה. פשוט אמרתי, כרגע זה, שניצל הזה זה פשוט שניצל. לא מיוחד. יש בכל מקום. איזה טעות. זה כזה אדיר. אה, הוא טעים. זה עדיין לא טעמתי. מה זה? זה הצ'ילי המתוק? כן? נחמד. אבל האורגנלי, זה מה שעשה לי את זה. זה עם התפוז. יש לי הרגשה שזה לא יהיה טעים בכלל. אופן תפוז. זה לא מגעיל, אבל זה לא לטעמי בכלל. תפוז טעים, והעוף טעים, ושניהם ביחד, לא עובד לי. בלק יפנית. טעם של גלידה. בוא נעשה את זה. טעים. אבל זה ממש גלידה. טעים. 1 עד 10. 15. 7? 5. אני לא מזמין את זה שוב פעם. זה בכלל לא. אולי, אבל עם דבר כזה טעים. אין סיבה להזמין את השאר, רק את זה, אני רק צריך את זה. טוב, תמלו הדאצ'ים, אני מקווה שנהנתם. תגיבו לי איך אתם אוהבים את השניצל שלכם, והאם טיילתם פעם בטייוואן. וזהו, מתנה! בפרק הבא, אירוש מצאה לנו מקום קוריאני שקוראים לו טאפי, עם המון דברים טעימים. אבל היא תראה לנו משהו מוזר, עזוי, סליימי, ריימבו. עירה עסוקה, אני עונה. קוראים לך... Dragon's Craft! Dragon's Craft! Yeah! מי תומכת בערוץ? היא סבא שלי ואני סבתא שלה.